אחרי המהפך הגדול בטדי בשבוע שעבר, מגיעה מכבי תל אביב לבלומפילד, בידיעה שמה שחשוב היום זה לא רק לנצח, אלא בעיקר לכבוש, וכמה שיותר. משולש הצמרת, שני מחזורים לסיום, יצר מצב שבו גם ניצחונות עד סוף העונה לא יבטיחו אליפות. בחניכיו של ניר קלינגר מבינים שהיום כבר לא שואלים מה נגמר, אלא כמה נגמר. עכשיו אני רואה שרייס נפגע בקפיצה עם שירזי. יחס ההימורים שחזי שירזי יגמור את המשחק הזה עכשיו עלה לאחוז אחד מול 99. חזי שירזי אולי השחקן שלוקח את המשחק הזה אישית יותר מכולם. נכון, זה בטוח, אבל אני חושב שחזי כל כך מנוסה, כל כך הרבה ניסיון, הוא צריך להבין שאת הרצון שלו הוא צריך להביא לתוך הרשת של מכבי ולא לרגליים של השחקנים שלו. ריבלין מופעל כאן בעבירה, בעיטה חופשית, עבירה של מוטי ססון. הייתה עבירה? ספק גדול מאוד, ססון מושיט את הרגל אבל הוא נפגש עם הכדור, הוא לא פוגע בניפי. לא, גם נוגע לו ברגל, לפחות מהזווית הזאת. טוב, המשחק עכשיו נמצא בנקודת לפני שלו. כאשר השופט מתחיל לרשום אנשים בפנקס והלחץ מתחיל להיות כבד על שחקני שתי הקבוצות והעצבים משחקים כאשר יש לנו 7:30 לסיום המחצית הראשונה. חלבנים אבי נימני, ברונו רייס, אלה המועמדים לבעוט את הכדור הזה. נימני ובנים בשמאל, רייס בימין. האם אנחנו לפני השער הראשון במשחק? 6 דקות להפסקה. החומה במקום, תורג'מן בתוכה. נימני! למכבי תל אביב עד עכשיו זה הספיק. אברבנאל, הנה עכשיו כדור טוב, פנצל מצליח לעצור בלי עבירה את אסי בלדות שצולל שם, כאשר שירזי רץ לשופט ונוגע בו ושירזי החוצה. או, זאת טיפשות של חזי שירזי, זאת טיפשות, לא מתאים לך. קפטן ותיק מנוסה, למה גם אם היה פנדל כפול 700, למה לרוץ לשופט, למה לגעת בו ולמה לסיים את המשחק בשלב הזה? זה כרטיס צהוב אם אתה עושה את זה לשחקן, זה כרטיס אדום אם אתה עושה את זה לשופט. זה לא מפתיע אותנו, אנחנו ראינו, בוא נראה את זה כאן, אם יש פה הכשלה אני בספק גדול, הפלטות יורד על הדשא סתם פעם. יש פה ספק גדול ואני אפילו נוטה לכיוון של יד זו. אני חושב שבלדות פה עושה סידלר פנסיל, מושיט את הידיים הצידה, משתדל לא למשוך את בלדות, בלדות נופל, מנסה לסחוט את הפנדל, ליד צור צודק שהוא לא נותן פנדל, אבל חזי שירזי אנחנו ידענו וראינו את זה, הוא היה מאוד עדבני, הוא התגרה בשופט כבר כמה פעמים. אז מי שאימר על סיום המשחק של חזי שירזי זכה, יבניר אמר 1 ל-100. אופיר הסייג, אנחנו איתה. חזי, אנחנו בשידור, משפט, אתה מאוד עצבני. חזי, אתה יכול לדבר, אנחנו בשידור, דבר עכשיו. אין לי מה להגיד, שמה אין לי. אין לך מה להגיד? שיהיה צור לדבר, שיהיה צור לדבר, שיהיה אמיתי, שנצחו בכבוד, בכוח שנצחו בכבוד. הנה שוב
הפריצה הזו של שירזי, הוא יודע כשהוא נגע בחולצה של צור של סיום. ועכשיו מנסה על הרבנל, בבני יהודה, בפיגור של 0-1, בעשרה שחקנים. הנה הזדמנות לנימני מול השאר, נימני, שתיים! וזה קורה כשאני רוצה לומר שבני יהודה הולכת להפוך להיות מסננת במשחק הזה. אז בא נימני וקודח את החור השני במסננת הזו. בשער של נחישות. ברונו רייס שולח את המסירה המצוינת, נימני מול ססון, עוצר את הכדור, וברגל שמאל אין מי שיעצור אותו. 2-0 עוד לפני ההפסקה. זהו, אבל לא הרבה אנשים שאמרו שמכבי תל אביב יכולה לקחת את האליפות הזאת בלי אביב. מה שקורה פה עכשיו ומה שאנחנו ראינו בשבוע שעבר, אני חושב שהולך אולי, אם זה יקרה, להפוך לאליפות שאבי נימני יהיה חתום עליה הכי הרבה מכל האליפות. במרכז מחכים נימני, קוחנקובס, שוב ביטון, שחקן הכי טרי על המגרש, קוחנקובס שולח את ביטון במסירת הקו, וצור שורק לפנדל, והנה עכשיו מכבי הולכת לשלישי עם המהירות שלו והרעננות. זה הרבה יותר האישיות של אביחי. נימני 3-0. עכשיו זה די צפוי, 3-0 למכבי תל אביב. פעם שנייה העונה שנימני כובש 3 שערים במשחק, הפעם הקודמת הייתה נגד נתניה ב-5-0. היום זה חשוב יותר, ומכבי תל אביב פותחת פער של 3. בעיטת עונשין מצוינת של אבי נימני, לא משאירה לי שום סיכוי, וזה עוד לא הסוף. ודורה, ודורה מתמהמה ומפסיד. הוא מגיע לפה חננקוב, שולח את הכדור שמאל הטוב לנימני, ביטון מחכה בצד ימין לכדור טוב, נימני רואה אותו, ב-4-0! מתפרצת קטלנית של מכבי תל אביב. הנה ביטון שכובש את הרביעי, ומתפרצת מצוינת שמתחילה עם פה חננקוב. נימני יכול אולי לרוץ עם הכדור הזה ולעשות את הטייל לחתוך ימינה, אבל הוא מעדיף מסירה טובה. ביטון מזיל לברונו רייס, רייס מעלה את הכדור טוב, והנה קריספיס בנגיעה השנייה, וזה החמישי, ושער בכורה לאסף קריספיס בליגת העל. מזל טוב ילד. מכבי תל אביב 5 בני יהודה 0. קריספיס רץ כל הדרך כדי לומר תודה לקלינגר שהוא מכניס אותו, וברונו רייס הוא השחקן שמבשל כאן את השער. הרחקה לא טובה שבני יהודה, וקריספיס מוריד את הכדור טוב. כן, אמרתי לך, אומנם השער עם הרבה מזל, אבל מכבי עושה את הדבר הנכון, מביאה שוב את הכדור מהצד. האין הגנה של בני יהודה לא מונעת פה את הכדור הזה בקריספיס. גם השמחה יכולה להיות לילד נכנס בהזדמנות הראשונה שלו מהשער. משחק של פורטו נגד צלטיק, כהד שנכנס הרום וראה את התחת לכולם מכל מיני כתובות ועניינים. האוהד שלנו לבוש יפה מאוד, ואנחנו איתך אל איזרוביץ', מה קרה שם? כן, האוהד נכנס עם דגל של מכבי תל אביב, נכנס עד אמצע המגרש, אף אחד לא ניגש אליו, הוא הגיע לאבי נימני, נתן לו את הדגל, השתחווה בפניו, גם ליד תלבנים, רק אז השוטרים התעשתו והוציאו אותו, הקרוז אמר שעוד מוקדם מדי לחגיגות. אמנם עוד 10 דקות, 5-0, עוד יכול להיגמור בתוצאה יותר גבוהה. הנה היא באה וזה הסתיים. דקה 40 עד דקה 79, נופלים שעריה של מכבי תל אביב עם שלישייה של אבי נימני, אחד של ביטון ואחד של אייל קריספיס. מכבי תל אביב עושה את שלה, רציקוביץ' והצהובים יחכו עכשיו לראות מה יעשו שתי היריבות בצמרת, האם גם הם ימצאו רשת נקובה כדברה, או שיהיה להם טיפה יותר קשה. וזה רובי שאנחנו מערים אליך. אני עם ניר קליגר, ניר. בהתחלה הלך קשה עד הדקה 40, ואז השער הראשון פתח את השכל. זה משחקים של בגרות, של שכל, עם הרבה מחשבה.
ברור שבני יהודה לא תבוא הנה לשחק פתוח ולהתקיל, ולכן אמרנו, דיברנו לפני המשחק, צריך סבלנות. עם היכולת ההתקפית שלנו זה היה ברור שבחמש דקות גם אפשר לתת גול אחד או שניים, וזה מה שקרה. שלילה על הבינים לי, לא חבל כל אותם חודשים שהוא לא ישב. אתה רוצה את זה בשיר או במשפט? משפט. הבינים לי הוא המלך, היום הוא המלך. תרשמו, היסטורי. רשמנו גם רשמנו.